qu'elle est cachée, l'espoir est toujours avec nous. Odlo, Avda Tikvateno. Non, je veux dire, c'est pas la chose la plus importante. Shalom les koulam. ברוכים הבאים לפינה שלנו. דוד ודוד. אני דוד. ואני דוד. ברוך השם. היום לפינה שלנו נעסוק בנושא מאוד חשוב במדינת ישראל. ארץ ישראל. ארץ שהיא יפה. חזקה. ארץ שהיא קטנה. קטן מאוד, כי זה לא רואים במפה. ממש קטנה. וגם אין מישהו שהוא מישהו שיש לו, שהוא יכול, שהוא כזה, הוא מדבר, הוא אומר את ה... אין. אז אני החלטתי, אני רץ לראשות מדינת ישראל. גם אני רץ לראשות ממשלת ישראל. דוד, אמרנו, אני רץ לראשות מדינת ישראל. כן, אבל דוד, אני הבנתי שאני יותר גבוה, והעם צריך מנהיג שהוא... גבוה. יפה. אצלי, במפלגה, אני דואג לדבר הכי חשוב במדינת ישראל, שזה ביטחון. בואו, מה צריך? צריך שחיילים יהיו שמחים, שיהיה להם טוב, אחרת אי אפשר להילחם. גלעד שליט, למשל, למה הוא נלקח בשבי? למה? זה פרצוף שלו, כי קטן, כי מסכן, יהוני. לא, חיילים צריכים להיות שמחים, צריך להיות להם כוח. ולמה חיילים עצובים? למה? כי יש שביזות יום א', אז אצלי לא יהיה כבר שביזות יום א'. איך זה? כי אין יום א', אני מבטל יום א'. יש רק שבוע של 6 ימים. יפה. אבל גם אני מיישם חוק שוויון בנטל. איך זה? כי אני מבטל ישיבות, אני מעכשיו יש רק עמידות. מי שרוצה ללמוד, ילמד בעמידה. מי יכול ללמוד בעמידה? אף אחד, כולם לצבא. אני דואג לא רק לשוויון בנטל, אני עושה שוויון בנוטלה. נוטלה? אוי, נוטלה. מה זה שוקולד שחר, זה קול באוזן. לא, אצלי כל ילד מקבל קופסה של נוטלה. חינוך זה חשוב, אני לא אומר שלא, אבל אצלי, אני בטופ של הטופ, אני שם את הקהילה. זה קהילה... כן, הקהילה, אני לוקח בית פתוח ומעביר אותו למקום הכי חשוב בישראל. הר הבית. הר הבית הפתוח. אני גם דואג לזכויות של מיעוטים, לפריפריה, לאנשים מסכנים שאין להם כסף, אני דואג לכל תושבים בשדרות. רוטשילד. אני פותח פתרון פלסטיני-ישראלי. מה זה פתרון פלסטיני-ישראלי? זה סכסוך פלסטיני-ישראלי. בסדר, אני פותח את זה בעזרת תרבות. קודם כל אני משנה, מה זה קו ירוק? קו ירוק, קודם כל ירוק זה צבע לא יפה, ואחרי זה קו, מה זה הקו הזה? לא, חיים זה ימינה, זה שמאלה, זה למעלה, זה למטה, זה ככה זה עובד. אז מעכשיו אני עושה ספירלה בצבע ארגמן. אני דואג לא רק לתרבות, אני דואג לתרבות ולספורט. אני עושה משהו שעוד לא רואה במדינת ישראל. אני עושה אולימפיאדת חורף בקיץ, אחלה קהל לקרח בים המלח, ואני פותר את החום בקיץ. איך? כיכר. אצלי אני פותח הרבה יותר בקלות, אני שם מזגן על כל עמוד תאורה, הומלסים אצלי אומרים דוד איזה ראש ממשלה אתה, כיף לנו לישון ברחוב! אני, אתם תבואו אליי, אני ראש מפלגה שלי יהיה רוטשילד יהיה טוב, ונפתור את כל הבעיות, הוא לא יודע לעשות את הבעיות שלנו פה, זה לא דוד, מה? הרעיון עם רוטשילד זה באמת, הם באמת מסכנים, זה יפה. תודה. בוא, הקו ירוק זה פתרון, דוד, למה אנחנו לא רצים ביחד? מה, ג'וגינג? נו, מפלגה! רוטציה! אבל מי ראשון? ג'וגינג. Avec nous, Odlo,